שלום, אני בר. אני באתי לסדנה בעקבות תחושה שהרבה מההתנהלות שלי מול אוכל היא מאוד מאוד מבוססת על דחפים ועל קושי לשלוט במה אני אוכל, וממש תחושה של התמכרות. והייתה איזושהי הבנה מסוימת שכן, זה התמכרות. אני חושב שבמהלך הסדנה ממש החזרתי את השליטה לתוך מה שאני אוכל, לקחתי את ההגה בידיים שלי, ובאמת בכל מה שקשור להתמודדות עם גירויים וגם לדעת מה מחוץ לתחום ומה לא נכנס, ופשוט להיות בבחירה. התחושה היא מדהימה, גם בגוף, גם הראש יותר שקט, פחות מחשבות על סביב אוכל, יותר תחושה של סובה לאורך זמן, וממש תחושה טובה, קלה בגוף, מרגיש מצוין. אני מאוד מאוד ממליץ על התהליך הזה.